שלום, אתם איתי בפרק ראשון בערוץ שלי, ונתחיל בפתיחת קופסה של משחקים מהעבר. בואו נראה מה יש לנו פה. המשחק הראשון זה NBA Live 2001. בואו נפתח אותו. בואו נראה מה יש בפנים. דיסק מקורי. ככה נראו הדיסקים של פלייסטיישן 2. העטיפה, ונעבור למשחק הבא. אין מישהו שלא מכיר את סן אנדריאס שיצא ב-2004. בואו נפתח, תראו איך הקופסה נראית מבפנים. יש פה כמובן את המפה גם. נראה לכם את המפה. כל מי שראה יכול לראות פה. נעבור ל-GTA IV. בואו נפתח אותו. GTA IV מגיע עם שני דיסקים, הוא יצא בשנת 2008. זה קצת קרוע אבל בסדר. נעבור לבטלפילד Bad Company 2. אין יותר מדי מה לראות בקופסה, ונעבור לארבע משחקים האחרונים להיום. טום בריידר 1, טום בריידר 2, ובעצם זה היה 1, זה 2, פשוט זה מבולבל. אף פעם לא ניסיתי את הטום בריידר הזה, אבל יש לי אותו, והטום בריידר הזה 2009. ונתראה בסרטון הבא.